טוב, תודה רן. מי שהיה מוכן בגלל הגשם לוותר על קבלת התשובה של מה היא ספרות, אז מגיע לו, לא יודע. אני שיניתי את השם של ההרצאה. אני קודם כל רוצה רק להגיד מילה של באמת תודה לרן, תודה אמיתית על האפשרות שהוא נתן לכולנו, כך עוד אני מרגיש, להסתכל מבחוץ על מה שאנחנו עושים, וזו הסתכלות כפולה מבחוץ, גם במובן שזה הכריח כל אחד מהמשתתפים לחשוב על עצמו ביחס לשאלה הגדולה של מהי ספרות, וגם בעצם הדיאלוג שמתקיים כאן, שמאפשר באמת לכל אחד להעריך ולהשוות את העבודה שלו, להשלים את התפיסות שלו לתפיסות של אחרים, אז הזדמנות באמת מאוד חשובה ומיוחדת. מה שאני למדתי מההרצאות של אתמול שנכחתי בהן, זה שמושגים כמו אניגמה ופרדוקס ועל ביתי וההתנגדות של הטקסט וכולי, הם בעצם קשורים למה שנראה פה לפחות לחלק גדול מהאנשים, מהדוברים ומהקהל, כמשהו שמייצג את המהות של הספרות באיזשהו מובן. והנושא שאני אדבר עליו יהיה המטאפורה שהוא שייך במובן מסוים, כך לפחות אני חושב על זה כרגע, לאותו בולפאפ, לאותו דומיין. אבל אני רוצה לדבר על זה מזווית אחרת, והסיבה שקראתי להרצאה הספרות כעטפון קשורה למשפט הזה של אברהם הפנר, שיוצר הקולנוע. בכלל חשבתי שכדי לדעת מהי ספרות או מהי אומנות, כדאי גם אולי להתעניין במה סופרים ומשוררים אומרים על הנושא. אז הוא משתמש כאן במטאפורה שהיא לטעמים מאוד מעניינת, והיא במובן מסוים ממצה את מה שאני רוצה לומר היום. האומנות, ובמקום הזאת גם הספרות, היא עפיפון, ובמובן אחד העפיפון כמובן ממריא למעלה, אבל במובן מסוים תנאי הכרחי למעוף שלו למעלה זה החוט שקושר אותו לאדמה. אני חושב שהערך המוסף של הספרות, כן, אותם קונסטרוקטים מאוד קבועים של אניגמה ופרדוקס וחוסר ההיקבעות וכולי, כל הקונסטרוקטים הקבועים האלה בעצם יכולים להתקיים רק על רקע של תשתית מוקדמת שבמובן מסוים קושרת אותם לאדמה. ואני חושב שהבעיה עם החוט הזה, שבניגוד לעפיפון, אנחנו בדרך כלל לא שמים לב לחוט. הוא קודם כל קשה לראות אותו, הוא מאוד דק, רחוק בכלל לא רואים אותו, אנחנו מוקדים הרבה מאוד באופן טבעי בעפיפון, שהוא הדבר האטרקטיבי יותר, המעניין יותר, והוא גם הפחות הומוגני, החוט הוא חוט, בין אם הוא חוט כזה ובין אם הוא חוט אחר, הוא מתחת לרדאר שלנו. ולעומת זאת, החלקים האטרקטיביים של האומנות הם אלה שמושכים לתשומת ליבנו, אבל בהרצאה הזאת אני קצת רוצה מה שנקרא to make the case לטובת החוט, או לשים קצת מוקד על החוט הזנוח הזה, ובגלל התפקיד הקריטי שהוא ממלא, וכן, העובדה שהוא מאפשר לאמנות, לספרות, להמריא לגבהים, לגבהים אסתטיים, והמוקד שלי הוא המטאפורה, הוא המחקר שלי, ומבחינה הזאת אני חושב שהמטאפורה היא מטאפורה לספרות, כלומר, מה שאני אומר על המטאפורה, במובן מסוים אפשר ללמוד ממנו משהו עמוק על הספרות בכלל,
כשאנחנו מסתכלים על מטאפורות, נסתכל על כמה קבוצות של מטאפורות כאן, במידה שהזמן יספיק לנו, אז למשל, אנחנו מסתכלים על שני הדימויים האלה שלקוחים מהשירה העברית, והגעגועים סגורים בי כבועות אוויר וכיכר הלחם, והאהבה גדלה בלבנו כבראשו של טיטוס היתוש. כשאנחנו מסתכלים על קונסטרוקציה מטאפורית אחרת, הקטלוג, כן, קילפנו את הטפטים ואת הזיכרונות, גם כן מאוד פופולרית בשירה. התינוק גמע חלב ונשיקות. או על מטאפורות סינסתטיות, כן, כל יללה מתוקה, אור קר וכו'. כלומר, מטאפורות שמעורבות חושים. מה שמעניין במקרים האלה, ומדברים את זה על הדימוי, לרגע, וכאן זו רשימה יותר ארוכה של דימויים, זה הדבר הבא, אנחנו, העין שלנו כאנשים שעוסקים בספרות מתמקדת מיד בכל אחד מהדימויים, ואנחנו צריכים לחשוב על הערך המוסף של ההשוואה של האהבה שגדלה בליבנו ליתוש שגדל בראשו של טיטוס וגרם לשיגעונו, או על הנטייה של עמיחי, כן, בגרועים סגורים כבועות אוויר בכיכר הלחם, מתמקד במנדיין, בארצי, נכון, ובכיכר הלחם, ומה זאת אומרת, מהן אותן בועות אוויר שנמצאות בכיכר הלחם, והמחשבה שלנו מנסה להתחיל להמריא למעלה, ואותו דבר לגבי הדימויים האחרים. אבל מה שאני רוצה לעשות, לנסה לתשומת לבכם הוא לעובדה שמצד אחד יש כאן וריאביליות מאוד גדולה, כשאתם מסתכלים על רשימת הדימויים הזאת שלקוחה משירים שונים וממשוררים שונים, אתם מגלים וריאביליות מאוד גדולה. הנושאים של המטאפורה משתנים, פעם אחת מדובר על אהבה, פעם אחת על געגועים, על תת-הכרה, על ריקות, על הזמן, על החיים, יש כאן מגוון של נושאים, ובאותה מידה יש גם וריאביליות מאוד גבוהה בתחומי המקור המטאפורי, פעם אחת זה היתוש של טיטוס, ופעם אחרת על אני מדבר על כיכר הלחם, כן, המקור המטאפורי של כיכר הלחם, ומניפה וכו'. אבל מאחורי כל אלה מסתתר גם משהו, גורם קבוע אחד, שהוא נראה פחות מעניין, אולי על גבול הטריוויאלי, אבל הוא מאוד חשוב ועמוק באיזשהו מובן, כן, זה אותו חוט שאני רומז אליו, זה שבכל אחד מהמקרים האלה, יש כאן השוואה בין מושג אבסטרקטי למושג קונקרטי. אנחנו אומרים את זה הרבה פעמים, אבל אנחנו אני לא בטוח שאנחנו לגמרי מבינים את או מתייחסים ברצינות לעיקרון הזה שהנטייה שלנו במטאפורות הספרותיות האלה היא לדבר על מושג אבסטרקטי במונחים של מושג קונקרטי ולא להפך. כלומר, זה יהיה מאוד מוזר למצוא דימוי מהסוג של, כן, היתוש בראשו של טיטוס הוא גדל כמו האהבה בליבני. תנסו לעשות איזשהו תרגיל מחשבתי ולהפוך את הדימויים האלה, כלומר להשוות מושג קונקרטי למושג אבסטרקטי, אתם תראו שיהיה לכם מאוד קשה, לא רק שיהיה לכם מאוד קשה, במחקרים שאני עשיתי על מספר קורפוסים ספרותיים שונים בשפות שונות, שלפנו, עשינו מה שבדרך כלל חוקרי ספרות לא עושים, זה שלפנו דימויים מההקשר שלהם, עשינו את המעשה האכזרי הזה, וצרפנו אותם לקבוצות שלמות של דימויים. בשירה העברית למשל, לקחנו דימויים, לקחנו 400 דימויים מהשירה העברית במאה ה-20, מארבע תקופות שונות, שיוצגו על ידי מספר משוררים בולטים בכל תקופה וכולי. והתמונה שמצטיירת היא שכ-85-90% מהדימויים האלה מתנהגים לפי ההכללה הזאת, זאת אומרת שמושג מופשט משווה למושג קונקרטי ולא להפך, ותבנית דומה מתקבלת גם למשל אם אתם מסתכלים על שירה רוסית במאות ה-19 וה-20, שוב מחקר נוסף, וגם על שירה ערבית, ואפילו הרחקנו עד אינדונזיה ומצאנו ש... התבנית הזאת נשמרת היא מאוד חזקה גם שם. טוב, זה דבר מעניין מפני ש... אני חושב שדבר שחוקרי ספרות לא בהכרח ינבאו אותו, מפני שאני נדמה לי שהגישה שכולנו אמונים עליה והיא כמעט הפכה להיות דיפולטית, זה
כל הכללה ביחס לספרות היא הכללה שהיא תלויה בהקשר, וההקשרים שונים מפעילים לחץ מאוד, מאוד מסיבי לווריאביליות, לגיוון. זאת אומרת, למשל, עצם הניסיון של הטקסט הפוליטי למרות בקונבנציות שקיימות מחוץ לשירה, עצם הקיומו של מה שנקרא הלחץ לחדשנות שדוחף לווריאביליות, כן? כל דור פואטי מנסה לראות בדור הקודם, כן? ואם אתם סוקרים ארבעה דורות בשירה העברית, אתם כולם, אז הייתם מצפים שכל דור ימרוד בדור הקודם, ואם בדור אחד הייתה, זאת הייתה נורמה השלטת, שאתם משווים מושגים אבסטרקטיים וקונקרטיים, אז יכול להיות שבדור אחר אנחנו נקבל תמונה הפוכה. ומה שאתם רואים שלמרות, וכמובן קיים גם הלחץ לווריאביליות במובן הלשוני והתרבותי, כן, אז מה שחל נכון לגבי השירה הרוסית, לא בהכרח נכון לגבי השירה העברית או השירה האינדונזית, כן, יש המון לחצים שדוחפים דווקא לווריאביליות. והעובדה שיש איזה גורם אחד שנשאר קבוע, אולי עובדה לא שנשמעת על גבול הטריוויאלי לבלשנים או לחוקרים קוגניטיביים, אבל אני חושב שלחוקרי ספרות היא נשמעת אפשרות לא בהכרח צפויה. אותו דבר קורה עם פיגורה אחרת, רגע, סליחה. כן, תראו מה קורה כשאתם נותנים לנבדקים להשוות מושג אבסטרקטי למושג קונקרטי. אני אביא לכם כאן דוגמה קצרה, רצינו לראות עד כמה הנטייה הזאת להשוות מושג אבסטרקטי למושג קונקרטי היא חזקה, וכיוון שאנחנו משתמשים גם בשיטות אמפיריות, אז אני רק אתן לכם טעימה. אתם אומרים לאנשים, חבר הוא כמו עוגן, חבר במובן האבסטרקטי הוא כמו עוגן, מטאפורה לא פואטית במיוחד, אבל היא יכולה כן להדגים את הדבר שאני רוצה להצביע עליו. אז תשובה טיפוסית, ואנשים מתבקשים לכתוב איזושהי פרפרזה או מה הם מבינים בזה, אז הם אומרים משהו כמו חבר מסייע לך כמו שעוגן מסייע לסירה. עד כאן אין שום דבר מעניין. הדבר המעניין קורה כשאנחנו הופכים את זה ומבקשים אנשים להגיד מה זאת אומרת שעוגן הוא כמו חבר, ואז אתה מתבקש לקחת מושג קונקרטי כמו עוגן ולהשוות אותו למושג יותר אבסטרקטי כמו חבר, ותראו מה קורה. זה דוגמה טיפוסית לתשובה טיפוסית, כן? המבדק אומר, כמו העוגן השומר על כלי השייט שלא ייסחף, גם חבר יכול להיות לך כעוגן. זאת אומרת, they fix it, הם מתקנים את זה. ובמבדקי זכרות אנחנו רואים אותו דבר, אנשים לא מרוצים מהכיוון ההפוך, אז הם מתקנים את זה. דוגמה נוספת זה למשל, אומרים לאנשים ספר הוא כמו קרן אור, אז הם יגידו, ספר יכול לכוון ולהאיר את דרכך. מה קורה עם קרן אור היא כמו ספר? אז ספר טוב הוא קרן אור לנשמה. כלומר, הם לא מרוצים מהפגיעה בעיקרון הקוגניטיבי הזה. עכשיו, העיקרון הקוגניטיבי הזה, סליחה, מהפגיעה בכיווניות של המטאפורה. אז אני חושב שהעיקרון הקוגניטיבי שמסתתר מאחורי זה, מאחורי הרעיון שאנחנו יכולים יותר בקלות לחשוב על מושג אבסטרקטי באמצעות מושג קונקרטי, יותר מאשר להפך, זה עיקרון קוגניטיבי קבוע שנמצא שם מאחורי הדימויים השונים, מאחורי כל הווריאביליות הגדולה שראינו, אפילו בדוגמאות שראינו כאן, וכמובן אם אני אראה לכם את כל מאות הדוגמאות שניתחנו, אתם תראו שם ווריאביליות עצומה, אבל העיקרון הזה נשמר כעיקרון מאוד חזק מאחורי הווריאביליות, והוא בעצם מקרה פרטי של עיקרון קוגניטיבי הרבה יותר תשתיתי, שאפשר לקרוא לו בשם, או שנקרא בשם עיקרון ה-Cognitive Reference Point, נקודת ההתייחסות הקוגניטיבית. זה מבטא את הרעיון שאם יש לך שני פריטים, אז פריט שהוא בולט יותר באיזשהו מובן, שהוא צורה טובה יותר, שהוא בולט קונספטואלית יותר, משמש כנקודת התייחסות לפריט שהוא פחות בולט ולא להפך. אם יש איזו אסימטריה, אז למשל, זה מסביר למה אנשים בניסויים חושבים ש97 יותר קרוב ל-100 מאשר 100 ל-97. אנשים צריכים לסמן, לבטא את המרחק בין שני הדירויים האלה, אז הם 100 הוא יותר בולט מאשר 97, או שאנשים חושבים שזווית של 87 מעלות זה זווית של 90 שהתפקששה. אף אחד לא יחשוב שזווית של 90 זה זווית של 87 שהתפקששה. כן, יש כאן איזה אסימטריה, והאסימטריה הזאת
בא לידי ביטוי גם בהשוואות לא מטאפוריות, למשל, כולם, אני מניח ששמעתם עליו, על המחקר של עמוס טברסקי, השותף של דני קנמן לפרס הנובל, כן, נפטר לפני הזמן, לפני שקנמן קיבל את הנובל, והוא עוסק הרבה במשפטי השוואה, והוא מצא שאנשים חושבים שפולין יותר דומה לרוסיה מאשר רוסיה לפולין. מפני שרוסיה היא, זה ניסוי שנעשה ב-77, כן, רוסיה היא חבר בולט בקבוצת הארצות הקומוניסטיות המזרח האירופאי, ואנשים חושבים שפולין היא דומה יותר לרוסיה מאשר רוסיה לפולין. כל מי שמכם גר בפריפריה מכיר את זה, כן, המרחק מבית ינאי לתל אביב הוא קרוב, הוא קצר יותר מאשר המרחק מתל אביב לבית ינאי, כלומר, יש כאן איזה אסימטריה מובנית, והמקרה של האבסטרקטי והקונקרטי זה מקרה פרטי של אותו דבר. אז מה שאנחנו, אז כיוון שמושג אבסטרקטי הוא מושג, הוא מייצג צורה פחות טובה, הוא אבסטרקטי, כן? לעומת זאת מושג קונקרטי הוא מושג שמייצג צורה טובה יותר, ולכן הוא משמש כרפרנס פוינט, ולכן מתאים לשים אותו במקום של האיבר השני, כשאתה משווה את א' לב'. אני רוצה בקיצור רק להראות לכם עוד דוגמה לקונסטרוקציה מטאפורית אחרת שמשתמשת באותו עיקרון, וזה הקטלוג. הקטלוג הוא באמת פיגורה, קונסטרוקציה מטאפורית מאוד, מאוד מעניינת, כן? והיא בנויה על סדר. ארזתי את חולצותיי ואת יגוני, אומר עמיחי. או קילפנו את הפטפטים ואת הזיכרונות, אומרת ירדולה פגנית. התינוק גמר חלב ונשיקות. ושערה היה ארוך ובלי ניחומים. עכשיו, אנחנו ניתחנו מאות כאלה מהשירה העברית ומהשירה הרוסית ומשירה הערבית גם, והממצא הוא, אם כי כאן הממצא הוא פחות חזק, אבל הממצא הוא שהממצא בכל זאת משמעותי הוא שהסדר כאן, יש כאן וריאביליות מאוד גדולה, זה חולצות ויגון, טפטים וזיכרונות, חלב ונשיקות, יש כאן באמת גיוון מאוד גדול, וככל שתגדילו את הרשימה, אתם תגדילו את הגיוון. העיקרון אבל המבני שקיים כאן, שמסתתר מאחורי הדוגמאות האלה, זה שהקונקרטי והליטרלי קודם למטאפורי והאבסטרקטי. וזאת הכללה שמופיעה הרבה בשירה, ושוב יוצא שאנחנו לוקחים את האיבר הבולט יותר וממקמים אותו בסדר לפני. עכשיו זה מבנה טיפוסי שקיים גם מחוץ לשירה, למשל אני פעם נסעתי בצפת, כן, עיר המקובלים, וראיתי שם, היה עם שלט כזה של מקום אוכל, ונאמר שם, כאן מוכרים ארוחה חמה, שתייה קרה וביאת המשיח. וכמובן שזה קריטי שארוחה חמה ושתייה קרה יופיעו לפני ביאת המשיח. אם תהפכו את הסדר, ההמראה האסתטית תלך לאיבוד. זאת אומרת, צריך להיות כאן איזושהי הכנה מתאימה. ובניסויים שאתם נותנים לנבדקים משפטים כמו החייל ארז את חולצותיו ואת יגונו, אתם מנסים לפרש את זה, אז כשזה מופיע בסדר הנכון, הם יגידו משהו כמו החייל ארז את חולצותיו ואתה את רגשותיו, שזה פירוש סביר. מה קורה עם... כן, טוב, ה-take home message זה שכשאתם הופכים את הסדר, הגבר ענה לתאוותו ודרכותיו, אז הנבדקים בחזרה מחזירים לכם את זה והם הופכים בחזרה. הגבר התרחב בדרגותיו ובאהבתו, כן? הם מסרבים לקבל את הסדר המקורי. ואותו דבר לגבי התינוק גמר נשיקות וחלב, הנבדקים לא מרוצים מזה והם אומרים, התינוק שתה חלב וקיבל את הרצון לשיקות. המסקנה שעולה מהדוגמאות האלה היא שיש כאן איזה חלוקת עבודה בין הקוגניציה שמספקת את העקרונות הקבועים, כן, שהקונסטרוקציות המטאפוריות מנסות לפגוע בהם, כי בכל אופן יש שיבוש של כן, להשוות אהבה לדרגות, זה כמובן שיבוש קוגניטיבי. מצד שני, יש ציות לעיקרון הזה, ובעצם מה שיוצא התנועה הזאת בין שיבוש לציות לעקרונות קוגניטיביים, בעצם מספרת את השופינית המטאפורה, מספרת את הסיפור, אני חושב, במידה רבה מאוד של הספרות כולה. זאת אומרת, כדי לייצר את
הקונסטרוקטים המעניינים יותר, כן, את האניגמה, הפרדוקס, את הפרשנויות המטאפורית וכולי, אתה צריך איזה חוט שמספק לך את ה... כן, של החוט הזנוח, אבל שממלא תפקיד מאוד חשוב, שמאפשר את החיבור של הגנים האלה לאדמה, כדי לאפשר להם את הערך האסתטי שלהם. ורק מילה אחרונה, ממש משפט אחד, החוט הזה הוא חשוב גם מבחינתי, הוא נוגע למשבר במדעי הרוח, מפני שאני חושב שההתעניינות בחוט הזה יכולה גם, החוט הזה גם יכול לקשר את מדעי הרוח עם מדעים שכנים, שחלקם מתעניינים בחוקים האלה, אבל לא, לא עסוקים באפיפון שהחוקים האלה מאפשרים להם, מאפשרים להם להמריא גבוהות. תודה. תודה רבה לפרופסור שיין. בטח התעוררו המון שאלות, אבל יהיה זמן לדיון בסוף. אחרי שלוש הרצאות, עכשיו אני שמח להזמין את יונתן תזמור. מהדור הצעיר של החוג, יונתן הוא MA בחוג, מתרגל בקורס התיאוריה של הספרות והתרבות במאה ה-20 ועובד גם במרכז קיפ לחקר הספרות והתרבות העברית. יונתן תדמור כותב את התזה שלו על הבית והתנועה בפואטיקה של המשורר חזי לסקי בהנחיית פרופסור מיכאל גלוזמן. תודה מזמן.